מי נחשב בימינו לאפיקורוס? מי נחשב לתינוק שנשבע? נשבע צריך בהי, לא בעין. מי נחשב למין ולמשומד? משומד זה אדם שהתנצר או התאסלם או כל דת אחרת. להתנצר זה בירג ויעבור, כי זה עבודה זרה. להתאסלם, אסלם זה לא עבודה זרה, אז לכאורה זה לא בירג ויעבור. כך כותב הרמב״ם באיגרת השמד. אבל עדיף להרג. סתירה. אם זה לא עבודה זרה, אז אסור להרג. הרמב״ם פוסק בהלכות יסודי התורה, שמה שכתוב יעבור ולהרג, אין הכוונה מותר לעבור ולא להרג, אלא חייב לעבור ולא להרג. כסף משתה מביא, יש חולקים על הרמב״ם. אבל זה דעתו של הרמב״ם. אז למה הוא אומר שהאסלאם יותר טוב להרג, אבל מותר לא להרג? עיין מפרשים. הרדב"ז אומר מצווה להרג, גם על האסלאם. אבל זה לא עבודה זרה. אבל זה לא גרוע, זה לא פחות גרוע, נשרוך נעל. ארקטה דמסנה. אם ישרוך נעל של עובדי עבודה זרה, אתה צריך להרג. כי זה מייצג. אז בוודאי להתאסלם זה יותר גרוע מסרוך נעל. לכן הרדב"ז אומר, חולק על הרמב"ם, אומר שגם אסלאם זה בירג וליעבור. אבל מי שהתאסלם, שהתנצר, יש לחלק אם הוא התנצר מרצונו החופשי, או הוא פחד שישרפו אותו. אם זה מרצונו החופשי, הוא חייב מיתה. אם הוא פחד שיהרגו אותו, הוא אנוס. אומר הרמב״ם, הלכות יסודי התורה. אמנם הוא חילל את השם, אבל הוא לא חייב מיתה, הוא פחד. ניגר את השמד, הוא מדבר על מי שהתאסלם כי הוא פחד. ובאו להתפלל בבית הכנסת ולא רצו לקבל אותם. הוא אמר לקבל אותם. לא אומרים לאדם שעושה עבירה, תעשה עוד עבירה. גם התאסלמו רשמית. המשיכו לקיים מצוות. והמוסלמים ידעו. לא היה אכפת להם. העיקר שתגיד שאללה אלוהים הוא מוחמד נביאו. ונתנו להם לקיים מצוות. יש אפילו משוגע אחד שהציע לחברים שלו על גבעה, גבעונים, להתאסלם. ככה מדינת ישראל לא תוכל לפנות אותם. וימשיך לקיים מצוות. כי הרי המוסלמים לא הקפידו על זה. רק הוא יגיד שאללה אלוהים מוחמד נביאו. לא יוכלו לפנות. טוב, חבל על הזמן, שטויות האלה. גם אלה שהתנצרו
ממסעי הצלב, מחמת פחד. אחר כך בא המלך רודולף, שלא היה מלך רשע, אמר, מי שהתנצר מפחד, מותר לו לחזור ליהדות. חזרו ליהדות. לא רצו לקבל אותם בבית הכנסת. אמרו, מה? אתה מתנצר, עכשיו אתה חוזר. אבל אני, בגלל שלא התנצרתי, חתכו לי את היד, חתכו לי את העיניים, הרגו את אשתי, הרגו את ילדיי, ואתה מתנצר, ובא. אמר רשי, לתת להם להיכנס. טוב, רשי אמר, בבית דין של מעלה, ובבית דין של מטה, אנחנו מתירים להתפלל עם העבריינים. זה העבריינים. אמר הרב של תל אביב, בעל חקר מידות ההלכה, איך קראו לו? איך? הרב אביגדור עמיאל, אתה נותן בבית הכנסת רשות להתפלל עם העבריינים שהתנצרו? אתה יודע מה עבר עליהם עד שהתנצרו? אתה חי לך חיים טובים, איך אתה מעיז לומר את המשפט הזה? אתה לא מבין מה עבר עליהם. טוב, לא בגלל זה נמחוק את זה מן הסידור, אבל ענווה, ענווה. טוב, אמרנו מה זה משומן. מין זה נוצרי. יהודי שהתנצר, או גוי שנוצרי. זה נקרא מין. יש שמסבירים מין בגלל שהנוצרים הראשונים היו יהודים. נכון, הם יהודים. אבל הם לא יהודים, הם מין אחר. הם משהו אחר לחלוטין. מין. זה הנוצרים. זה ברכת המינים. אפשר לקבל הרמב״ם הלכות תפילה. ברכת המינים, זה נגד הנוצרים. במיוחד נגד המיסיונרים. יש בארץ עשרות אלפי מיסיונרים שעסוקים כל הזמן לנצר יהודים בדרכים שונות ומשונות. כל הזמן. לא מרפים. זה במיוחד נגדם. פרק שני של הלכות תפילה. בימי רבן גמליאל רבו המינים בישראל והיו מצרים לישראל ומסיתים אותם לשוב מאחרי השם. וא' היו מצרים, מציקים לנו, רוטפים אותנו, הורגים אותנו, ב' משכנעים אותנו להתנצר. וכיוון שראה רבן גמליאל שזו גדולה מכל סוחי בני אדם, הצערה של הנוצרים זה יותר חמור מתן ברכה לבן אדמה וסבינים מטובה וברר כל השמונה עשרה. עמד הוא בדינו והתקין ברכה אחת שתהיה בה שאלה מלפני השם לבית המינים, וקבע אותה בתפילה כדי שתהיה ערוכה בפי הכל, ונמצאו הברכות שבתפילה 19 ברכות. זאת אומרת, זו העזה עצומה, כי השמונה עשרה תקנו אנשי כנסת הגדולה. איך הוא יכול להוסיף? זה הצערה הכי גדולה מכל הצערות בכל ההיסטוריה, זה הנצרות. אבל עובדה, שלא קוראים לזה אני מתפלל 19, אני מתפלל 18. להבדיל בין הברכה הזאת ושאר הברכות. כן, המינים זה הנוצרים, שהם הצרה הכי גדולה לעם ישראל שהייתה אי פעם. צרה רוחנית, צרה מדינית, כל פעם לובשים צורה, פושטים צורה, כל פעם דרך אחרת. רוצים או להרוג אותנו, או לנצר אותנו, או לבחור.
עכשיו כמובן לא יכולים להרוג אותנו. אז הם מחייכים, ידידים וחברים, אנחנו מכירים אותם. גמרנו עם המינים. תינוק שנשבע, זה חידוש של הרמב״ם. בגמרא, תינוק שנשבע, זה תינוק כפשוטו, לקחו אותו וזהו. כי מי שחילל במסכת שבת פרק ו', מי שחילל הרבה שבתות, מוסר להביא הרבה קורבנות. אבל, וכן אם הוא עשה הרבה מלאכות בשבת אחת, הרבה קורבנות, שוגג, הוא עשה בשוגג. אבל אם הוא לא ידע שאסור לכתוב, הוא לא ידע. הוא כתב בהרבה שבתות, קורבן אחד, כי יש רק שגגה אחת. או, הוא לא ידע שהיום שבת, התבלבל במדבר, עשה הרבה מלאכות. קורבן אחד, כי יש רק שגגה אחת. ואם הוא לא ידע שיש שבת, הוא לא ידע, עשה הרבה מלאכות, הרבה שבתות, שגגה אחת. אומרת הגמרא, איפה אתה מוצא אדם כזה? תשובה, תינוק שנולד בין הגויים. גויים ימצאו אותו, תינוק. או תינוק שנשבע בין הגויים. הוא לא ידע, שבו אותו תינוק. או גר, גר שנתגייר בין הגויים. הוא התגייר בגרינלנד ולא יודע שיש שבת. איזה בדין עשה את זה? בדין מהיר. שכחו לומר לו שיש שבת. אז הוא לא יודע. אז יש תינוק שנשבע, קורבן אחד. אומר הרמב״ם, בהלכות ממרים, פרק ג' הלכה ג', הקראים, כופרים בתורה שבעל פה, מורידים ואין מעלים. באמת דברים אמורים. שהם כופרים בתורה שבעל פה, בקרתם וידיעתם. אבל אם ככה הם חונכו, הם תינוקות שנשבו, הם אנוסים על ידי חינוכם, ואף על פי שרואים יהודים ירי שמיים ששומרים שבת, אבל הם אנוסים על ידי חינוכם. ולכן צריך, לא צריך להרוג אותם, אהבה. הוא אנוס על ידי חינוכו. זה חידוש של הרמב״ם. כי אפשר להתבקר ולומר מה תינוק שנשבע. הוא רואה, הוא יודע שהוא יהודי, הוא רואה שיש יהודי, שישבור את הראש. אתה לא יודע. הרדב"ז חולק עליו. הוא אומר לו, נכון, נכון. הוא חולק בידיים נקיות. הוא אומר, זה הקראים בזמנו של הרמב״ם, אבל לא הקראים בזמננו. טוב. זה תינוק שנשבע. הוא אנוס על ידי החינוך שהוא קיבל. באמת הוא אנוס? שישבור את הראש. כלפינו, בני אדם, אנחנו מתייחסים אליו כאנוס. איך הקדוש ברוך הוא מתייחס אליו? זה משהו אחר, הקדוש ברוך הוא יודע את כל הסודות. זה ברמב״ם, הלכות תשובה, ששם הוא מביא רשימה של כל מיני מקולקלים, זה לא בטוח שהוא יצא נקי בבית דין של מעלה. הקדוש ברוך הוא יודע אם כן אנוס, לא אנוס, למה לא בדקת, למה לא שאלת, למה לא התעניינת, למה. אבל בדין שלנו, אצלנו אנוס. מה הדין חילוניים? הם תינוק שנשבע או לא? חזון איש אומר כן. כמו הרמב״ם. השבט הלוי אומר לא. אין לו דין תינוק שנשבע. אבל הוא דעת יחיד. כולם מורים דין תינוק שנשבע. הוא אנוס על ידי חינוכו. מה דין דתל"ש שקיבל חינוך של יראת שמיים? כך הוא זרק את הכל. אומר הרב קוק,
גם הוא אנוס. זה באיגרות לרב מילשטיין. מי אנס אותו? הרי ההורים נתנו לו חינוך טוב. אבל ההורים הם לא המחנכים היחידים. יש לאדם ארבע מחנכים. הורים, בית ספר, תנועת נוער, רחוב. רחוב זה מכלול ההשפעות הבלתי מוגדרות. רגיע, ספרים, עיתונים, אינטרנט, דיבורים, אסיפות, וכן הלאה. זה הרחוב. והרחוב הוא מאוד מאוד חזק. גם אדם היה חי בכפר הקטן שלו, בבית הקטן שלו, לא חשוף להשפעות. עכשיו הוא חשוף להמון השפעות. זה נקרא המהפכה החברתית. הוא חשוף להרבה הרבה חברה. גם אדם היה חי בכפר קטן. המכונה ביידיש שטייטל. אחד מהשטייטל אומר לחברו, אתה יודע שמחוץ לשטייטל שלנו יש עוד ערים בעולם? שטויות, אמונות תפילות. אתה ראית, לא ראית. אין. תראה, וילנה אני מודה. זה גמרה מפורשת. שס וילנה. פטרבורג זה לא גמרה מפורשת, אבל זה רמבה מפורש. הוצאת פטרבורג. וגם איזה ורשה, יש איזה אחרון, מתפס מוורשה. גם אחרון. אבל מחוץ לזה, מה אתה מדבר? חברו נבנד, אמר, טוב, ניקח עגלה וניסע. לקחו עגלה, אף פעם לא נזו כל כך רחוק. נרדמו בנסיעה, הסוסים לא הרגישו את המושכות, אז כהרגלם עצרו, הסתובבו, חזרו לכפר, עצרו, התעוררו. אמר, אתה רואה? גם שם זה פה. גם שם זה פה. הכל פה, שם. תראה, רחוב כמו בעיר שלנו. רחוב כמו הרחוב שלי. בית כמו הבית שלי. נכנס אישה וילדים כמו שלו. לא עשה רושם, נכנס ולא אמר כלום. אמר, מה שיהיה מעניין, מה יקרה כשהוא יחזור הביתה? זאת אומרת, אנשים לא הבינו שיש דבר אחר. ובסוף נפרוצו בעולם הגבולות, והרחוב הוא כוח מחנך גדול, ואדם, איך אומר הרב קוק, אנוס על ידי שפרה בישה של רוח הזמן. לכן זה לא משנה אם אדם נולד חילוני או נולד דתי וזרק, הוא אנוס על ידי רוח הזמן. יש לו דין תינוק שנשבע. מה זה אפיקורוס? אפיקורוס זה כופר. הרמב״ם אומר בפירוש המשניות, אפיקורוס מלשון הפקר, הפקרוס. אמרו אנשים, לא נכון. הרמב״ם לא ידע יוונית, הוא לא ידע שיש פילוסוף אפיקור. אפיקורוס זה תמיד אפיקור. הרמב״ם לא ידע שיש אפיקור. המקשה לא למד מורה נבוכים, איך הוא מתייחס לאפיקור. הוא ידע שיש אפיקור. אלא הרבה פעמים יש מדרש מילים כמו קפנדריה, אקפנדרי. זה דרש, זה מילה בלטינית, דיה קומפנדריה, וכן הלאה. מה זה אפיקורוס? כופר. יש כופר בכל, יש כופר במקצת, יש כופר בשם, יש כופר בתורה שבעל פה. יש כופר בתורה שבכתב, יש מצופה מבית ומחוץ בכופר, יש הרבה כופרים.
אבל זה נדיר. חילוני הוא לא נקרא כופר. למה? אומר הרדב"ז בפירושו על לשונות הרמב״ם, כדי להיות כופר צריך להכיר את החלק הסותר. אני כופר בתיאוריה של איינשטיין. וקראת? מה פתאום? לבזבז זמני? אז אתה לא כופר. אתה לא יודע מה זה. זה לא נקרא כופר. אחד אמר לרב קוק, התנ"ך, זה לא שווה, לא שווה כלום. אמר לו הרב קוק, נכון. מה? כן, לא שווה כלום. מה שאתה יודע מהתנ"ך, אם זה מה שאני הייתי יודע, לא הייתי אומר, לא שווה כלום. אבל התנ"ך זה משהו אחר שאתה לא מכיר. כבר אמר רבי יצחק אברבנאלי, הכופר והמאמין, אם המאמין היה יודע על התורה מה שהכופר יודע, היה נהפך לכופר. ואם הכופר היה יודע על התורה מה שהמאמין יודע, היה נהפך למאמין. הוא לא כופר. יש כופרים. נגיד, אחד העם, הוא למד הרבה שנים, בישיבת וולוז'ין, ידע דברים, הוא כופר. פרופסור גרשום שלום, הוא כופר. פעם היה איזה אירוע, היה פרופסור גרשון שלום, היה רב ציודה, אז רב אחד אמר, נא להכיר, פרופסור גרשון שלום. הוא סובב את הראש והתרחק, כי אסור להסתכל בני אדם רשע. כן נעים, לא נעים, לא מעניין אותו. אסור להסתכל בני אדם רשע, כי הוא למד, והוא יודע במה הוא כופר. אבל כופר רגיל, הוא לא יודע כלום, הוא סתם המארץ. איך אמרו החילוניים, רצינו לגדל כופרים, גידלנו עמי הארץ. איזה אכזבה. הם לא מצליחים למצוא מורים לתנ"ך וליהדות לבתי ספר חילוניים, חייבים לקחת דתיים. מה אפשר לעשות? אתה לוקח דתי? כן. מה, אתה מאמין בשם? אני? אני אתאיסט, תודה לאל. בקיצור, לא מצליחים למצוא. אז אנשים, הם לא כופרים. אגב, רבן הרב ציודה לא השתמש בביטוי תינוקות שנשבו, היה אומר, מבולבל. כדי לא להיכנס על הוויכוחים, הרדב"ז חולק על הרמב״ם, לא חולק על הרמב״ם, החזון איש, כן, לא, לא, כן. מבולבל. איפה הגדרת מבולבל? בפוסקים? לא צריך הגדרה. הוא מבולבל. לכן, זה לא אפיקורסי. זה מבולבלים. כי לא יודעים את החלק ההפוך. כן. אני לא מכיר אותם אישית. אבל הוא למד בישיבת וולוז'ין. יש אומרים שוולוז'ין הייתה ישיבה טובה. לא. הישיבה שלנו היא הכי טובה ברחוב הגיא, אבל זה לא ברחוב הגיא, אז זה ישיבה טובה. למדו מברכות עד נידה, מההתחלה עד הסוף. אני לא יודע, אני לא, יש לי דברים אחרים בחיים לעשות מלקרוא את השטויות שלו. אם זה לא הוא, אז מישהו אחר. אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה.
שהיה שנה הוא פירש. הרב צידה אומר על, על אחד העם, שנה הוא פירש, הוא ביסס בכפירתו את הלאומיות החילונית. כלומר, הלאומיות החילונית זה אחד העם. אחד העם אמר דבר כזה. ביהדות יש כל מיני דברים, ויש דברים כלל אנושיים. לא תרצח, לא תגנוב. את הדברים הכלל אנושיים אני לוקח, את השאר אני זורק. אז גמרנו. אם זה ככה, אנחנו נהפכים תרבותית לגויים. אם אתה רק לוקח את החלקים האלה של התורה, והוא ביסס את זה, שלא צריך, צריך לסנן. כלומר, הוא, זה הרמאות. הוא לא אמר, אני נגד היהדות, אני בעד היהדות. אבל צריך סינון. וכירים לסינון? נצפרק. נצפרק הפוך. צריך לנצפרק. אז הוא מסנן. והוא מדבר בשם היהדות. הוא היהדות הנאמנה. זה רמאות. הוא ידע, הוא ידע. ככה הוא אומר, שנה הוא פירש. למד ואזרחי. זה גרוע מכולם. בקיצור, לא משעמם. אפיקורסים, תינוקות שנשבו, מינים, משומדים. משומדים אין הרבה. יש יהודים משיחיים. הפירוש משיחיים. שמאמינים בנצרות. היהודים המשיחיים זה משומדים. זה לא יהודי. הגישו בגץ. שהם נחשבים יהודים. הבגץ אמר לא, אתם לא יהודים. לפעמים, לא תמיד הבגץ אומר שטויות. קציני דת, יהודים משיחיים, שבצי האמריקאי, חייבים לענות צלב ולא מגן דוד. זאת אומרת, זה גם פסק של הצי האמריקאי. להתווכח עם הבגץ אפשר, אבל לא עם הצי האמריקאי. אתה תתבע. וכן, גם הצי האמריקאי אומר, זה לא יהדות, זה נצרות. הם משומדים ומינים. יש בכל מקום כאלה. לא רואים אותם. כי הוא הולך עם כיפה סרוגה, ציציות בחוץ. הולך לבית הכנסת. הבן שלו לומד ישיבה תיכונית. הוא משומד קטן. מיסיונר כיס. הבת שלו לומדת באולפנה. הולכת עם חצאית רצפה. אתה לא יכול לנחש שהוא מיסיונר. אלה אנשים שכנים מתחילים להרגיש או אנשים שלוחמים נגד המיסיון, שיודעים להפחיד. והוא טוען שהוא יהודי, והוא הולך לצבא. הוא קצין. יום אחד, אחד עקר בטרם קצין, עם 3 מעלות, סגן אלוף, כיפה סרוגה, מגוש קטיף, 3 מעלות. דיברו, תוך כדי דיבור הוא הבחין. זה מיסיונר. הודיע לצבא, זרקו אותו מן הצבא. בגץ, זרקו אותו מן הצבא. הצבא, יש לו מספיק כברוש ככה, לא צבא מיסיונרי. איך הוא הרגיש? הוא הרגיש. כי זה המקצוע שלו. כמו שהרופא אומר לך, תעשה... יש לך פולברולנזיס באונה השמאלית השלישית, וזה כך תרופה של ניגוזים. איך הוא יודע כל זה? הוא יודע. יש לו כזה מכשיר, לא יודע, קוראים לזה, שמקשיבים. איך קוראים לכזה? סטטוסקופ?
יש לזה מילה בעברית, סטטוסקופ. הרופא שהמציא את הסטטוסקופ, איך צחקו עליו, בדיחות, כל הרופאים. בהתחלה זה לא סטטוסקופ, זה היה צינור. זה היה רופא צרפתי, לנק. היה מקשיב ככה וצחקו, הסטטוסקופ הזה עם הזה, ושחררו לאמריקאים. וככה, כי לא ידעו מה יש לבן אדם, לא יקשיב. עם צינור כזה, שומעים. למה דיברתי על זה? סטטוסקופ. אז יהיה, אז הוא לוחם נגד המיסיון, במרחק של קילומטר, הוא מריח. אז זה, הם כאלה. היה אחד, חבדניק, יש גם חבדניקים. למה לא? למה שלא יתחפש לחבדניק? נתן שנתיים שיעור לנשים, במלא אדומים. לא לאשתו של הרב ציון, אחרת. שיעור תנ"ך. וחשבו שהוא חבדניק גדול. אחרי שנתיים הוא אמר שישו הנוצרי, סך הכל, היה בחור טוב. נדלקה להם נורה, חקרו, בדקו, מיסיונר, זרקו אותו. אישה במאה שערים, מת בעלה, מסכנה, ענייה, באה אישה לבושה כמו מאה שערים, עם הרבה כיסוי ראש והרבה שמלות וזה, מדברת אליבה, מנחמת אותה, מביאה לה אוכל וכסף, והיא מיסיונרית, מחופשת. זה הם עושים לאט, סבלנות, מרמים, וכן הלאה, הרבה. כשהייתי בקיבוץ לוי, היה אחד גר צדק. והוא שנא נוצרים, משהו, אמרתי, אין לי כבר כוח להקשיב, איך אתה שונא נוצרים. לך ליד לאחים, תגיד שאתה מוכן להילחם נגד הנוצרים. אמרו לו, איך להילחם? אתה צריך להשתחל. והיה עוד גר צדק אחד, מכפר חיתי. גם גר צדק, היה בא לבקר, שונא נוצרים וזה וזה. אז הנוצרי, גר צדק הראשון, אמרו לו איך לעשות. בא לכנסייה, תגיד, נמאס לי, נמאס לי, אל תגיד, לא רוצה להתנצח. נמאס לי ממילואים, נמאס לי מזה, לא, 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 לא. לאט לאט יקרבו אותך. וככה לאט לאט יקרבו אותו, והיה מדבר יד ואחים. ויום אחד, מה הוא פוגש שם? את הגר צדק השני. שהוא לא גר צדק. שהוא מרגל שלהם. המרגל שלנו. פגש את המרגל שלהם. והמרגלים הסתכלו אחד על השני. תוך שנייה. שתי המחנות איבדו שני מרגלים. סיפור ריגול כזה מעניין. כל אחד מיד תפס מה השני. יש להם מרגלים בכל מקום, ושקרנים ורמאים, זה משהו. אז יש יהודים משיחיים. הם? אי אפשר להכיר. זה משומדים. לא משעמם במדינה הזאת, ברוך השם. אבל אנחנו ממשיכים ובונים ומתחזקים ומוסיפים תורה, והנוצרים מתפוצצים, מתעצבנים. לא יעזור להם. נגמר להם. כן? רגע, רגע, אולי אתה מיסיון, לא מדבר. תראה, אם הם מחלקים ציוד, או שלא תיקח, או שתיקח, ותזרוק לפח. אתה לא יכול להרביץ להם מכות, כי הם מכירים את כל החוקים בעל פה. אתה מדבס להם מכות, משטרה, בית סוהר, דברים. אתה לא יכול, אתה יכול להזהיר את היהודים שם. זה מיסיונרי. אתה יכול לקחת ציוד, לזרוק לפח. לא חייבים לשרוף
למה? חבל על הגפרור. חבל. אפשר לזרוק ישירות לפח. מה? חבל על הגז. איזה יהודים. נו, מה אתה רוצה לעשות? נוציא לו לשון? חבל על הרוק. זה לא דבר. לא, זה, אחד אומר, הייתי יורק עליך. אני לא רוצה להחלך את הרוק שלי. זה דבר, מה אתה רוצה? להחלך את הרוק שלך? זה רוק של תלמיד ישיבה, מלא רשי, ותוספות, וזה, וזה. אני לא זוכר איזה גאון מת. אז מישהו רצה לקנות את הכיפה שלו. 2000, לא יודע, $2,000 או משהו. טוב, אז הרבנית, הוא נפטר, הכיפה שלו. חיפשה את הכיפה, היא הייתה מזה. הוא אמר, זה לא מה שרציתי. לא, חיבסתי. רציתי את הכיפה עם הזיעה שלו. זיעה של לימוד תורה וכי מצוות. אם היא מחובסת, לא מעניין אותי. הרוק שלך. רוק שלומד תורה. זה תירוק עליו, תירוק. חילול השם. כן. לא, לא. לא לדבר איתו בשום דבר. כן, עוד שאלה? ישיבה גבוהה או ישיבה רצינית. הבנתם מה הוא רומז? ישיבה גבוהה או ישיבה רצינית. אתה התכוון לא ישיבה... כן, נו. מה זה הוא למען? כמה זמן הוא למען? הוא למד 20 שנה, דברים עמוקים, והם התנצרו. הוא לא העניק, הוא לא הבין. לפעמים זה גם קשיים פסיכולוגיים. פסיכולוגיים עם תרגום פילוסופי. לא צריך להרוג אותו. רוח הזמן היא מאוד חזקה. מה למד את זה? תגיד על אחד העם. אתה מכיר את אחד העם? לא. אתה מכיר וולוז'ין? לא. אתה מכיר רב דוד כהן? כן. אז תלמד. אני לא יודע. כן. בצבא, כן, כן. תראה, בצבא יש גם דרוזים, יש גם ערבים, מעט. יש גם גויים מרוסיה, יש כל מיני אנשים. זה אחוות לוחמים. סך הכל הוא נהרג בשביל עם ישראל. סך אחוות לוחמים. אבל הוא לא חבר שלך, מהסנית, אתה לא מזמין אותו הביתה, זה אחוות לוחמים, לא יותר מזה. גם זה הרבה אחוות לוחמים. גם דרוזים, מה אתה רוצה? יום אחד בצבא, נסענו בכזה קומנד קאר, ישבנו שלושה, היו חדשות. אומר, חייל אחד, נהרג, אג'ליל מעולק, כלומר דרוזי. אז החייל לידי אומר, זה רק דרוזי. וזה ממול היה דרוזי. הוא אמר לו, מה זאת אומרת, זה רק דרוזי? הוא נפגע דומק נפשו, הוא צדק. הוא נהרג בשבילנו, ככה אתה מזלזל. אז זה מסובך. הוא משיחי, והוא בצבא, הוא קצין טוב. הוא קצין מעולה. ומצד השני הוא כזה. זה נקרא בעיות מורכבות, שאפשר להשתגע. איך משגעים קוף?
שמים אותו בתא. יש ידית. יש עיגול. כשהוא לוחץ על הידית, מקבל אוכל. כשיש אליפסה, הוא מקבל מכת חשמל. אז הוא לומד. ולאט לאט, האליפסה והעיגול מתחלפים, והעיגול נעשה אליפסה, אליפסה גאו, הוא משתגע. הוא לא יודע מה לעשות. ככה אפשר לשגע קופים. גם בני אדם, הוא לא יודע איפה הוא אומר. טוב, אבל ברוך השם. רוב צהל הם לא כאלה. זה תופעה נדירה, יש תופעה נדירה. טוב, מספיק היום עם כל אלה האנשים.